כשהעמותה למטופל הוקמה, בעצם ראינו בהם את המענה לצורך העיקרי של המשפחות לילדים עם מחלות נדירות, שזה תכלול תיקים. אני אתן מקרה, דווקא במקרים האחרונים. פנו אל ההורים, תינוקת שרק נולדה, מאוד מורכבת, עם התקפים אפילפטיים, מונשמת, הרופאים לא יודעים מה לעשות איתה, מחפשים פתרונות, לא מוצאים פתרונות, שני הורים צעירים, ילדה ראשונה שלהם, פניתי לעמותה למטופל, הם לקחו עליהם אחריות, הצמידו להם מלווה. עזרו להם בהכל, אם זה לשבת עם רופאים ולהבין ולתווך בין המשפחה לרופאים. אם זה לדאוג שלא ישוחררו מבית חולים, ואם ישוחררו, אז לאיזה בית חולים המשך בשביל לקבל את הטיפול הטוב ביותר. אנחנו כעמותת נדירים, אבל בעזרת מלווים של המטופל, מלווים אותם כבר כמעט שנה, לדעתי, וכל פעם יש שם עוד ועוד נושאים שעולים, שאנחנו צריכים את הסיוע של עמותה למטופל.